אוקיי, אז שלום, אנחנו היום ביום חמישי ערב פרשת, השבוע של פרשת וירא, ואני רוצה ללמד את מה שלימדתי בצרפתית ביום האזכרה של מניטו של הרב יהודה אשכנזי, על עניינים של הפרשיות של עכשיו, כלומר גם פרשת לך לך שממנו למדנו ביחד וגם פרשת וירא, אבל במבט כללי של תורה אחת גדולה ועוד תורה שנייה, של שלושה תורות של מניטו, שזכיתי גם חלק גדול כולם לשמוע מפיו, ושנותנים לנו אור, כאילו מאירים לנו את המציאות שעכשיו, שהמלחמה. כמובן, גם פרשת השבוע זה נותן לנו פירושים יפים, אבל זה לא עיקר. כמו שתמיד הזכרתי, הלימוד, אנחנו מבטלים את תענוג הלימוד לפני הגיוס שלנו, כלומר הכל בשביל הצלת ישראל, ישועת ישראל, ניצחון של ישראל, ואז אני אקרא את מה שכתוב פה, לרפואת כל הפצועים של מלחמה זו, לרפואת הנפש, לרפואת הגוף, לפדיון כל השבויים החטופים ברצועת עזה, ולשמירתם עד שייפדו, לנקמת דמם של כל הצדיקים שנרצחו על קדושת השם, ובתוכם מי שנטמן אתמול באדמת ירושלים, בדיה, מנחם בן מיכאל מרק, שמקום דמו, ולהצלחת חיילים במלחמה זו, כמו שכתוב, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם, עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. אנחנו עכשיו, בתורתו של מניטו, הכותרת היא, ימין ושמאל תפרוצי, מוסר יהודי בעיתות מלחמה על פי תורת מניטו. בסדר? הרבה, ברוך השם, הרבה רבנים, הרבה תלמידי חכמים, יודעים לדבר את השפה, שיכולה לחבר את מה שקורה עם תורת אמת, עם תורת השם, ואחת הסוגיות הכי חשובות כמובן, זה שאלת המוסר. רק היום בחדשות שמעתי שהמפקד תותחנים ראשי, שלא שאלו אותו, לא שאלו את דעתו, אבל הוא כנראה חשב שהוא כן צריך להגיד, הוא דאג להזכיר בחדשות של היום בבוקר ב-10, דאג להזכיר בעברית לעם ישראל, כלומר, מאלה שידברו עם הגויים, שאנחנו הולכים לפי, איך מה שנקרא, חוקי אמנת ג'נבה בעניין המלחמה, אנחנו לא עושים דברים אסורים. למה הוא עושה את זה? כי, אולי כי הוא חייב, אבל אם הוא לא חייב, כי הוא שבוי בקונספציה שהתפיסה המוסרית הנכונה היא התפיסה שהעולם המערבי משדר, וזה מה שהביא את האסון הזה, בין השאר, בסדר? הרב, אתה שבוי? זה בא מתוך תפיסה פסולה, תפיסה ביסודה נוצרית של המוסר, למוסלמים יש מוסר, יש תפיסה מוסרית משלהם, אנחנו לא מבינים אותם, או מבינים טוב מאוד שהיא תפיסה מלחמתית, כן? לנוצרים יש את התפיסה שלהם, ולעם ישראל יש את התפיסה. וכל עוד שנלחם בשטח, אבל עם ערכים, אורות של גויים, אנחנו לא נצליח במלחמה. רק ביום שהאור המוסרי, הפנימי, היהודי, הישראלי, התורני, הוא יהיה זה שמוביל את החיילים, וזה כבר קיים, זה כבר קיים בשטח. בשטח אנחנו רואים את זה יותר ויותר, אבל במקרו, בגדול, אצל המנהיגים, אצל ראשי הצבא ואצל אנשי רוח, עדיין אנחנו צריכים לבאר את הדברים כדי לקיים מה שנקרא תנו עוז אלוקים. לחזק אותנו, לחזק את החיילים, לחזק את כל עם ישראל, כל אחד כמה שהוא יכול, בחיזוק של תורת אמת. אדם פועל חזק כשהוא מכיר את צדקת דרכו. עכשיו הוא יכול להכיר את צדקת דרכו כי הוא רעב והוא צריך לאכול, למשל. אז הוא יפול חזק, יעבוד קשה, זה נכון, זה צודק, אבל זה רמה מאוד נמוכה. עכשיו עם ישראל לא יכול להיות ניזון מזה שהוא רעב או מזה שביטחון, כן? פעם היו בחירות בארץ, היה ימין נגד שמאל, אחד שמה שלו זה השלום וביטחון, והשני זה ביטחון ושלום. אז בסדר, כל הכבוד, אבל זה לא מספיק. צריך משהו יותר עמוק. אז נתחיל את הדברים. אנחנו בינתיים לא רואים עדיין את המקור, את המקורות שצילמתי, כי מה שאני רוצה להגיד, זה היסוד, כאילו, היסוד הרעיוני של הדברים. מהו? זה שמי שנמצא במגרש כרגע היום בגדול, זה שלושה שחקנים, אני לא מדבר על ריבונו של עולם, זה איסלאם, זה ערבים,
זה הנצרות, זה העולם המערבי, וזה עם ישראל, ואנחנו ממש באמצע, כי אנחנו במלחמה כרגע. והשורש הדברים נמצא בספר בראשית בתורה. כי שם אנחנו מבינים מי הם הזהויות האלה, ואנחנו לומדים את הפסוקים, לא מתוך סיפור, אלא מתוך הבחינה האמיתית של מעשה אבות סימן לבנים. כלומר, אתה צריך לדעת מי זה ישראל, מי זה ישמעאל, ומי זה עשיו. מבחינתנו זה השפה, עשיו זה המערב, ישמעאל זה הערבים, המוסלמים, וישראל זה אנחנו. ופה מניטו הוא נדרש לשאלה המעניינת, לעובדה שההיסטוריה הביאה גם את הערבים, בני ישמעאל, וגם את הנוצרים בני עשיו, וגם את האירופאים בני עשיו, אדום, לקחת ולראות בתוך התורה את ה, כאילו את ה, את ה, את המסר שנותן להם מענה למה שהם חיפשו. ומזה נוצרה, נולדה הנצרות והאסלאם. עכשיו, זה לקח הרבה זמן, כי מי ישמעאל ועשיו, שהם היו בתקופת האבות, ואחרי זה שנוצרו כאומות, בסדר? ובאמת אומות גדולות, כתוב בברכה של ישמעאל, שהרביתי אותו והפריתי אותו במאוד מאוד, וגם אצל עשיו, נכון? הוא לא אומר להם, ורבי אבו צעיר, או הנה משמני ארץ, איתה שהיא ממושביך, זו איתה עלייה של יוון, כלומר, הם באמת, הם למעשה הפכו, ובהיסטוריה למעצמות הגדולות, ובשלב מסוים הם התנצרו והתאסלמו, ומה קרה? אז למניטוי יש הסבר מאוד חשוב בזה, שהוא ככה. למעשה, האמת זה יעקב. אנחנו אומרים, תיתן אמת ליעקב. כן? יעקב הוא בחינת אמת. עכשיו, מעניין מאוד שהמילה אמת היא מורכבת של שלושה אותיות. א' מ' ת'. א' זאת הראשונה, ת' זה האות האחרונה, ומ' זוהי האות האמצעית בגדול. בסדר? אל תתווכחו יותר מדי. גם מיצוע, כן? מלשון אמצע, כי א' היא תוספת, כמו אקדח מלשון מקדוח. כן? אז אמצע, אז מתחיל באות מן. מה הכוונה? שהאמת נמצאת בחיבור בין שתי הקצוות. באיזון האמצעי, כלומר, אתה לוקח את הקצה אחד, לוקח את הקצה השני, ואחרי זה אתה מקבל את האמצע. אברהם אבינו הוא בעל החסד. החסד הוא קצה ימני. על פי קבלה, ימין זה חסד. צריך להיזהר, כי בפוליטיקה זה הפוך. בסדר? אומרים על השמאל שהוא חסד, ועל הימין שהוא גבור. יצחק אבינו, הוא הגבורות והוא הצד השני, הקצה השני, בחינת התו, פר א' ותו. ויעקב אבינו הוא בחינת התפארת או האמת, כי תפארת זה הרמוניה. והתפארת היא מופיעה מתוך הייחוד של שתי הערכים הקיצונים של שני הצדדים. אני עושה זה ככה כדי, כשאני מסתכל עליכם, אני גם יותר מסתכל קדימה. והעולם כולו, העולם כולו בנוי מערכים אלה, אלא שמבחינת הופעה של האלוקות בערכים האלה, זה דרך האבות, מה שנקרא בסוד אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. למה בתפילה לא אומרים אלוקי אברהם, יצחק ויעקב? למה אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב? כי הקדוש ברוך הוא מתגלה בבחינת החסד שלו באלוקי אברהם, מתגלה בבחינת הגבורה שלו באלוקי יצחק, מתגלה בבחינת אמת שלו באלוקי יעקב. ואברהם הוא לא הוליד את עם ישראל, יצחק לא הוליד את עם ישראל, יעקב הוליד את עם ישראל, אבל יעקב, כמו שאומר מניטו, אני אקרא לו מניטו עכשיו כל הזמן, לא יכול להיווצר לפני שקודם כל היה אברהם, אחרי זה יצחק, אחרי זה יעקב. כלומר, אתה לא יכול, כשהיינו לומדים, כשצעירים בבית ספר, לימדו אותנו לעשות חיבור פילוסופי או חיבור ספרותי, ואוריוני, ותמיד אמרו לנו, אתם צריכים לכתוב תזה, אנטיתזה, סינתזה. תזה זה אפשרות אחת, אנטיתזה זה קיצונית, וסינתזה זה בעצם להכריע באמצע מה נכון פה ומה נכון פה. אז זה הנקודה, זאת אומרת, אם אתה לא עובר דרך אברהם, שהיא התזה של החסד, זה התזה. יצחק, שהיא התזה של אנטיתזה של הגבורה, לעולם לא תגיע לאמת. בסדר? אם לא, יש לך רק מהם, אין לך אמת, א' ות', הם לא קיימים בתוך המילה. עכשיו, התורה היא תורת אמת, כי היא מציגה את המכלול השלם של כל הדברים האלה. עכשיו, התורה מספרת גם, שאם יש לך רק את הערך של האמת, של החסד, זה לא טוב. למה?
כי מי שרחמן על כולם, זה לא מוסר. בסדר? מה שנקרא כל המרחם על האכזרים, סופו שיתאכזר על הרחמן. כלומר, אתה לא יכול להיות נחמד למי שרוצה להרוג אותך, כי אם לא הוא ירוג אותך, הסיפור של קין והבל. כן? הבל נהרג על ידי קין, כי קין אמר לו, וכאילו אחים אנחנו, ואז אתה צריך לרחם עליי, ואז הוא התחיל לפקוד רחם עליו, ואז קם קין עליו, והרג אותו. זאת אומרת, ויש עוד, אני אסביר, ההגדרה של חסד, וזה מאוד חשוב, היא הגדרה בקבלה של התפשטות בלי גבול. בסדר? הגדרה של גבורה זה גבולה, גבור, גיבור וגבול, הרש ולמד הם אותיות מתחלפות. כלומר, הערך של הגבורה זה ליצור מסגרות, באופן גדול מאוד. כן, בסדר? לשים קווים, בסדר? להגיד עד כאן או לבנות מסגרות, זה נקרא גבורות. כן, הגבורות זה ליצור מסגרות. החסד הוא האנטיתזה של זה, לכן זה גם להיות נחמד וגם להכיל את כולם. להכיל את כולם זה לשבור את המחיצות, בסדר? עכשיו, זה גם יכול להיות מחיצות גשמיות, גם מחיצות רוחניות. זה הנקודה החשובה. הערכים האלה הם ערכים מוחלטים, שיש בהם הרבה מאוד קונוטציות, כלומר, הרבה מאוד דברים שמחוברים אליהם. אני חוזר, אם רק חסד, זה לא טוב. יש בו צד רע בחסד. כמו שכל דבר בעולם, אם הוא רק את זה, זה אף פעם לא טוב, בסדר? העולם בנוי מהרבה ערכים דואלים, בית של בראשית, אבל כל ערך אם הוא עומד בפני עצמו, יש בו צדדים לא טובים. כמו שלכל אחד מאיתנו יש לנו אופי, יש לנו נגיד איזה קווי אופי דומיננטיים. אם הם יושבים לבד, יש בהם דברים טובים ודברים לא טובים. זה יש צדדים שאנחנו מכירים בהם כטובים, וצדדים שמכירים כלא טובים. הבעיה של החסד בלי גבורות, זה שלהיות נגיד יותר מדי נחמד, או בלי מסגרות, ללא מסגרת. הגבורה לבדה היא לא טובה, כי היא לא מספיק מחוברת עם החסד. ולכן יש לה צדדים לא טובים. הצדדים הלא טובים של הגבורה, אנחנו יותר מבינים אותם, זה האלימות, זה הרציחה, זה הרשעות, זה הקינה. כי קינה זה שאתה בעצם אומר שלי שלי. כן, בסדר? זאת אומרת, אתה יוצר גבולות. של הדברים, בסדר? ואז אתה פוסל את כל האנשים האחרים, כי אתה רק ביתך. אז זה קליפה, או הרע שבתוך הגבורות, כן. אמת זה בעצם איזון בין הגבורות לחסד? כן, בדיוק. אמת זה איזון. כן, לכן זה נקרא תפארת, כן, תפארת נתן, או אמת תיתן אמת ליעקב. שוב תזכרו, א' תו, שתי קצוות, המם באמצע, אתה מאזן בין הדברים האלה. מוסיף, כיוון שהראשון היה צריך להיות אברהם, איש החסד, הוא הופיע, הוא הוליד שני ילדים. אחד, איש הגבורה שיאזן אותו, וזה סוד עקדת יצחק, בפרשת השבוע, שלא כתוב, זה Isaac sacrifice. הוא לא עלה על המוקד, נכון? הגויים קוראים לזה הקורבן של יצחק, כן? בלועזית, נכון? בכל השפות הלועזיות. לעקוד על פי הזוהר הקדוש, ומובן באור החיים הקדוש, לעקוד זה לקשור. כי התפקיד היה לקשור את מידת יצחק עם מידת אברהם, לתיקון אברהם ולתיקון יצחק. ולכן גם ברגע שיצחק מתוקן, פתאום הוא מוצא אישה, היא נולדה באותו זמן וכו'. בסדר? העבודה של העקדה של הניסיון האחרון, שאברהם אבינו, זה בעצם לחבר אותם, וכי ביצחק מתוך זה הולך להיוולד יעקב אבינו. עכשיו, חכמים מסבירים, בזוהר, בכל המפרשים, גם בחסידות זה מבואר באריכות, רבי צדוק הכהן מלובלין בין השאר, כן? אך זה מבארים, וזה בנוי על כתבי הפנימיות, שאברהם, כדי להתאר, הוא בעצם צריך לסלק קליפה. קליפת החסד זה ישמעאל. קליפת הגבורה זה עשיו. בסדר? על פי קבלה, ישמעאל הוא נקרא החסד הלא מתוקן. זה נקרא הקליפה. עשיו נקרא דינה קשיה. בסדר, שור נגח, כי שור זה הסמל של הגבורה, כן? חמור זה הסמל של החסדים, כן? וביניהם נמצא ישראל, בין השור והחמור. ועשיו נקרא שור נגח, נגח שהוא נוגח, כאילו שהוא בעצם מייצג. איך זה כתוב בתורה? טבעו על חרבך תחיה.
על חרבך תחיה, הכוונה שהוא גם חרב חותכת. קודם כל, חותכת זה כמו סכין, זה חותך, זה הגבורות. הגבורות הן פוסקות, חותכות, בסדר? הן מסגרות, ממסגרות, יוצרות. כל העולם המערבי הוא עולם שמאמין במסגרות. עולם שיוצר מסגרות, הגדרות, גדר זה אותו דבר, נכון? גדר ומסגרת, נכון? הוא, מה הוא עושה? הוא מגדיר. צמח כזה, בהמה כזאת, דבר כזה. הוא מגדיר את הכל וחי בהגדרות. גם ההרמונות שלו, גם הגנים שלו, כמו בוורסאי, הכל כזה מפולט, הכל מסוטט והכל יפה, אבל הוא חי בבחינת על חרבך תחיה. עכשיו, בחרב המתוקן הוא חותך, כמו הסכין. הלא מסוכן, הסכין מסוכן, והחרב מחריב. על חרבך תחיה, כלומר שאתה מידת הגבורה המסוגלת להחליט את העולם, כי היצר הפנימי שלו, מהו היצר הפנימי של עשיו כשהציעו לו את התורה? מה אמרו שכתוב בתורה והוא לא רצה? לא תרצה. בסדר? כלומר, הוא מכיר את עצמו בטבעו כשופך דמי. בסדר? אז מה עם ישמעאל? ישמעאל הוא לא תגנוב. למה? כי מה זה הגניבה? זה חוסר הגבולות. זה החסד שבתומה. מניטויה אומר, אישה זונה, פרוצה, היא אישה של חסד שבתומה. כי היא לא מכירה גבולות. היא בעצם make no love not work, צריך לאהוב את כולם. זה חסד שבתומה. חסד הוא ערירים ימותו, כתוב בתורה מפורש. שיש בעריות מושג של חסד בתומה. אותו דבר, אדם שאין לו גבולות, אז הוא בחינת חסד שבתומה וזה ישמעאל. וזה מה שדרך אגב כתוב בתורה עצמה, תסתכלו, במקור הראשון שאנחנו לומדים אותם, בפסוק י' ב' של פרק ת' ז', כתוב ככה. והוא יהיה פרא אדם, מדובר על ישמעאל. בסדר? אתם רואים? עכשיו, אני מצטער, הרש"י הוא בצרפתית, אני אקרא אותו בעברית, או שאתה תבוא, תשב לידי, ככה אתה תוכל לראות את הדברים, אולי זה יותר טוב. קח את הכיסא, תשב לידי, ואז אתה תראה את המקורות, אתה יכול להסתדר עם ה... כן, כך כתוב. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, ועל כל בני חיו ישקול. תכף אנחנו גם נסביר על פי הסוד, מה זה ידו בכל ויד כל בו. ברור שפרא אדם, לכאורה אנחנו מבינים, זה מישהו פרא, אבל זה לא נכון, כי זה ביטוי מאוחר בעברית. צריך לדעת מה התורה מתכוונת, תכף נראה ברש"י. ידו בכל ויד כל בו זה בכלל לא מובן. מה הכוונה ידו בכל ויד כל בו? מה הכוונה? אי אפשר להבין את הדברים בלי חז"ל. ועל פני כל אחיו ישכון אותו דבר, מה הכוונה? בסדר? שהוא שוכן על פני כל האחים שלו. למה אתה מתכוון? אבל... הבנו את חרבך תחיה של עשיו, לא הבנו את הדברים. אומר רש"י, פרא אדם אוהב מדברות לצוד חיות, כמו שכתוב וישב במדבר פרן ועירו וקשת. מה הכוונה אוהב מדברות? לא שהוא פראי, שהוא לא אוהב גבולות. הבדואי, שהוא המוסלמי הטיפוסי, או הערבי הטיפוסי, באמת גם בחז"ל, כשדיברו על ערבי דיברו על בדואי, בסדר? על נוודים, בסדר? למה הוא אוהב את המדבר? כי זה המקום של מרחב ללא גבולות. הוא לא אוהב שישים אותו בפחון או בעיר או בכלוב של ארבע חדרים באיזה מגדל בתל אביב, הוא לא יכול לסבול את זה. הוא צריך את המרחב. הנפש שלו היא נפש של חסדים. בסדר? זו הנקודה. והמערבי הוא בדיוק הפוך. הוא צריך להיות סגור בתוך מסגרת, הכל מסגרות. והערבי אין לו שעות, אין לו מרחב, אין לו הכל הדברים, הכל פתוח. והוא גם דרך אגב מעולם לא פיתח דברים של מסגרות, אבל חוץ מתור הזהב, אבל הוא תמיד פיתח ערכים של כאילו הקוליות, בסדר? זאת אומרת, הכל פתוח, הכל זורם וזה, אבל גם בצד הרע מאוד של זה, זה מה שנקרא פרא אדם. ידו בכל ליסטים, שאנחנו מבינים למה. כי מה הנקודה הלא טובה של החסדים, זה שמה ששלך לא שלך. זה שלי, אז אני יכול לגנוב. בסדר? מי שגונב, זה בגלל, זה החטא של החסדים. מי שרוצח, זה החטא של הגבורות. כי הרוצח, זה הפסילה של מישהו אחר. אני, אז אין מישהו אחר. הגניבה זה, אתם יודעים שיש פרדוקס. המוסלמים והבדואים, יש להם מסורת של הכנסת אורחים. אתם מכירים את זה, למה? כי זה כמו אברהם אבינו. אבל זה בעצם החסדים, בסדר? הכל פתוח. הכל פתוח, אבל מצד שני גם הכל פתוח, כי כשהוא יקבל אותך אז מה ששלך הוא שלו, בסדר? הוא לא מבין שזה לא שלו, כי אין לו את הגבורות, בסדר? ויד כל בו,
הכל שונאים אותו מתגרים בו, ועל פני כל אחיו ישכון, שיהיה זרעו גדול. אבל זה גם, על פני כל אחיו ישכון, זה התפשטות למרחב, זה המשמעות הקבלית של המילה חסד, שהיא מתורגמת לאופייה של אומה מסוימת. מוסיף הרב אשכנזי מנטו משהו מדהים. כשהם, כל זה זה הטבע שלהם כשנוצרו. זאת אומרת, בימי ישמעאל, בימי אברהם, בימי יצחק והכל. כאשר הם מצאו את הנצרות או את האסלאם, הוא אמר שיש פה יסוד גדול. אדם מחפש אידיאולוגיה שתתקן את מידות הרעות שלו. כאשר הם ראו, מצאו את התורה, הם ראו בתורה אפשר, מקום שיכול לתקן את המידה. למה? כי יש את הכל בתורה. אז הם לקחו בתורה מה שמתקן אותם. יוצא, שהדת של הנוצרים, זה החידוש העצום שלקח לי זמן להגיע אליו. הדת הנוצרית היא דת של כולו אהבה, כולו חסד. צריך לאהוב את כולם. אתם מכירים את זה, נכון? זה מה שימח שמו וזה פה אמר. כן, ביטלו את המצוות, כי המצוות זה דינים, זה גבורות, ואמרו רק אהבה, מדוע? כי הוא מכיר בעצמו את נשמתו הרוצחת, כן, של שופך דמים, הוא צריך דת של אהבה כדי בתקווה שיתקן את עצמו. וישמעאל, הדת הישמעאלית זה דת של הדין, סלח הדין. כל הדת של ישמעאל זה דת של, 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 של הקפדה מאוד חדה, מי שגונב, שזה העבירה הכי עמוקה שלהם, מה עושים לו? חותכים לו את היד. כלומר, אנחנו מפחדים מגנבים, כי אנחנו יודעים, או מי שלוקח את האישה של מישהו אחר, כן, כל הנושא של, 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 איך קוראים לזה, כבוד המשפחה, כל הדברים האלה, ואז מענישים הכל בהדת, זה דין, כן, זה תמיד ככה, זה, זה גם קנייה לדין, זה אסלאם, זה קנייה. ומה הדת של ישראל? הדת של ישראל היא הדת היחידה, שכל זה דברי מניטו, שהאידיאל שלו והזהות שלו זה אותו דבר. כי באמצע, מה מתקן אותך? האמצע. כן? ולכן, יש בזה סוד עצום, תסתכלו, זה הפסוקים שכתובים אחרי זה. תורה ציווה לנו משה, מה שכתוב בדברים למד ג', פרק למד ג', תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אני מתרגם את זה לפי מניטו. משהו מורשה ליעקב, מצד טבעו, הירושה זה משהו שלא עבדת עליו, זה מה שאתה מקבל באופן טבעי. ירשת מיעקב את האופי של התפארת והאמת, ואתה קיבלת תורה שהיא מתאימה לך. לכן התורה לא מתאימה לגויים. היא לא מתאימה לגויים, כי הם לוקחים ממנה את התרופה ולא את ההתאמה. אצלנו זה התאמה, אצלם זה תרופה. איפה זה כתוב? בפסוקים הקודמים. כתוב ככה, ויאמר אדוני, ויאמר, אדוני מסיני בא וזרח מסעיר למו, הופיע מר פרן ואתה מרבות קודש ממינו יש דתלם. בסדר? ומה אומר הפסוק מה שהמדרש אומר? זרח מסעיר למו מראשי שפתח לבני סעיר שקבלו את התורה ולא רצו, כי כתוב בו, לבני סעיר לא תרצח. הופיע להם מר פרן שהלך, בסדר? הופיע מר פרן שהלך שם, הוא פתח לבני ישמעאל שקבלו ולא רצו, כי מה? כי מה כתוב בו? לא תגנוב. ואתה, כן, מריבות קודש לישראל. בסדר? ומה כתוב יש דת? שהייתה כתובה לפנים, מאז לפניו, באש שחורה על גבי אש לבנה, ונתן להם, ואש שחורה על גבי אש לבנה, לבנה זה חסד, שחורה זה גבורה, האש, התורה היא אש שחורה על גבי אש לבנה, היא ייחוד של שתי הבחינות. בסדר? לכן, מה שקורה זה שהנצרות והאסלאם מתאימות אולי להם, אבל הם לא מתאימים לאמת ולא למשרד. עכשיו אני אמשיך כי השיעור עוד כמה דקות צריך להסתיים, בסדר? אבל אתם ראיתם. עכשיו, מניטו אמר שאחד, הוא ביאר את הפסוק הזה, הוא יפר אדם ידו בכל. אתם יודעים שברכת המזון אנחנו אומרים בכל מכל כל, כן יברך אותנו כאן. בכל זה ברכת אברהם, מכל ברכת יצחק, כל ברכת יעקב. מניטו הסביר שזה מה שכתוב פה, מה זה ידו בכל ויד כל בו? ידו במידת אברהם שנקראת בכל. נכון? אתם זוכים, נכון? והשם ברך את אברהם בכל, פרשת שבוע חיי שרה. אז היד של ישמעאל נאחזת במידה של אברהם אבינו. אבל יד כל בו מתגבר עליו מידת יעקב אבינו, שזה נקרא כל. ולא סתם מידת יעקב, אלא תכף נראה יד של הכל. לא הכל בקוף, אבל היד מזכירה לנו משהו. הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו.
עכשיו, אני את הדברים האלה, כיוון שאין כבר זמן, אני צריך לקצר ולהגיד את זה בצורה הכי אמיתית שיש בעולם. בסדר? מה שקורה היום זה שישמעאל בעצם הוא בשורש נשמתו הוא חסד מקולקלת, שוד, גניבה. נגיד הספסוף שנכנס, שעבר את הגדר בשעה 11, בסדר? אבל בדתו, באמונתו, בג'יהאד, כן? הוא במידה של הדין. ובמידה של הדין הוא רוצח את כולם, הוא הורג את כולם, וזה כל ישמעאל, זה לא... עכשיו, מה קורה? בא המערב, כלומר, הנוצרים, באים ומטיפים לנו מוסר. בשם איזה מוסר? בשם המוסר הנוצרי, שאומר, אני יודע, אני אסב שאני שופך דמים, וכדי שיהיה מתוקן, אני חייב לעבור לקצה שני, ולהיות רק באהבה. בסדר? האם הם הצליחו? מניטו אמר, כל מה שהנצרות אמרה במשך ההיסטוריה, מעולם לא התקיים אצלהם באופן מעשי. תמיד המשיכו לרצוח ולהרוג ולעשות מלחמות, אבל, איך אומרים, הם בגרונם, רוממות אל בגרונם. הם דיברו שפה של מוסר, שהוא מוסר רק של אהבה. למשל, סיסמה של שלום עכשיו, שעכשיו המין עכשיו זה כעשיו. שלום עכשיו, או משיח עכשיו, זה שיטה נוצרית. כי הנצרות היא אמרה, משיח כבר הגיע לפני 2000 שנה. אז זה היה משיח עכשיו. ושלום עכשיו, זה אותו דבר. הוא אמר, צריך לעשות שלום עכשיו, זה כעשיו. אני עושה שלום עם הרשעים ממולי, כמו שהם. כי שלום עושים עם אויבים. וזה שקר גס, שאסור להגיד אותו. אם אויבים, אתה עושה מלחמה, ואם אוהבים, אתה עושה שלום. ואהבת לרעך כמוך, מי שכמוך בתורה ומצווה, כלומר, שיש לו תפיסה כמוך, אז אתה יכול לקיים מצווה ואהבת. אם לא, ואייבת. מלשון אויב, אתה צריך להילחם איתו עד חורמה. עכשיו, אנחנו, עם ישראל, מאז הסכמי אוסלו, שלום עכשיו, כל הדברים האלה, הורעלנו, וזה החטא הוא בא מתוך העולם שישב אצל עשיו כבר אלפי דורות. כלומר, הערכים המוסרים, בלי שרצינו לקבל את זה, הערכים המוסרים, גם אצל ציבור מאוד דתי, אני בדקתי את זה, חרדים לא לומדים אמונה, הם מכירים הלכה, ברגע שהם מדברים אמונה, הם מדברים כמו נוצרים, מבחינת הערכים המוסרים. כי אין להם בעניין אמוני, לרוב, אני בדקתי אצל מאה, לרוב, לא כולם, אבל יש כאלה שמתוך ריק, אז הם מפנימים את הערכים שכאילו מסתובבים בעולם. ומה שמסתובב בעולם זה ערכים של סובלנות, של להכיל את כולם, שכולם בסדר, שצריך לרחם דווקא על הרחמנים. מה כתוב אצל באנגליון? אם נותנים לסתירה לחי אחד, תתה את הלחי השני. האמת שזה כתוב בקהלת, במגילת איכה. אבל במסגרת כללית שצריך לדעת ללמוד אותה, זה לא הופך להיות הערך. עכשיו אנחנו מבינים, היום אנחנו עומדים מול חיות ערב של האסלאם, שהדת שלהם שהם פועלים על פיה היא מידת הדין, כן? ומי שמגן מאחורה ומחייב אותנו בייסורי מצפון, הם אומרים אתם לא בסדר והכל, האום, האמריקאים, האירופאים, כן? זה בעצם אלה שמציגים את הגישה של עשיו, שהיא כדי להיות בסדר, צריך להיות רק עם החסדים, צריך להכניס להם אוכל ודלק וכל הדברים, ואסור להרוג אוכלוסייה אזרחית, שזה פיקציה, אין אוכלוסייה אזרחית, בסדר? זה כולם, כולם, כולם רוצחים בפוטנציאל, אנחנו רואים את זה, מכירים את זה, היום יותר מכירים את זה, אבל צריך להסביר את הדברים מבחינת היסוד האמוני. אז מה יהיה התוצאה? מה יהיה טוב? מה יהיה? יהיה טוב. למה יהיה טוב? יהיה טוב כי עם ישראל צריך להתעורר שהאמת נמצאת אצל יעקב בתפארת. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. לא תורה רק של דגדוג בנטילת ידיים, שזה מאוד נכון, אלא תורה גדולה של התפארת, שהאיזון שאנחנו נמצאים במלחמה. ומה האמת בזמן המלחמה? שבזמן המלחמה אתה צריך לדעת, יש עת מלחמה ועת שלום, עת לסנוא ועת לאהוב, כן? במלחמה, אתה יודע שאתה בעל התפארת, אבל אתה צריך להטות את כל הכוחות לצד הגבורה כדי להתגבר עליהם, כדי להילחם. הם, הישמעאלים, מדברים שפה של גבורה, הנצרות רוצה להחזיר אותנו לשפה של אהבה, מהיום מסוימים, היו אומרים, תמשיכו להיות נרצחים, ואתם תהיו קדושים מעונים כמו שהם אמרו על השואה, בסדר?
ואז אנחנו אוהב אתכם כשאתם בקבר. ואנחנו צריכים להילחם נגד ישמעאל ונגד עשיו. נגד התפיסות של עשיו ונגד הגבורה הקשה שישמעאל מעמידה על ידי גבורה. וזה מה שצריך להגיד לחיילים, מה שצריך להגיד למנהיגים, מה שצריך להתפלל בתפילותינו, שהקדוש ברוך הוא בעצם ייתן השראה למנהיגים שלנו ולעם כולנו, שאנחנו לא נפחד. אנחנו לא נוצרים שופכי דמים. אנחנו ישראל בעלי האיזון הטבעי של התפארת, רחמנים, בישנים, גומלי חסדים, ויודעים גם כן להפעיל את הגבורה כשצריך. וכיוון שאנחנו כזה, אנחנו הצבא הכי מוסרי בעולם. לא בשפה המוסרית של הנוצרים, אלא בשפה המוסרית של שמה בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. המוסר הישראלי שהוא האיזון, מפעיל כרגע, והוא חייב להפעיל את הגבורות הגדולות בלי רחמים, כדי שהוא יהיה באמת במימוש של ישראל אשר בך אתפאר. אתפאר מלשון תפארת, כי התפארת נמצאת בתוכנו. ובשביל זה צריך לחזור בתשובה. צריך להתרפות ממחלות הגלות, צריך להתרפות ממחלות של הקומיות של ישראל, וצריך להיות בטוח באמיתת התפארת של דרך ישראל שאנחנו לומדים מתוך הפסוקים האלה. בסדר? אז מרצון שבעזרת השם. יש עוד 10 דקות, אז אנחנו נמשיך עוד קצת. הטקס מתחיל ב... אוקיי, מצוין. אז בואו תראו. כן, טוב שאתה שואל, בכבוד. לפי המוסר היהודי, זאת אומרת, היינו יכולים לשלוח פשוט שתי פצצות בעזה, כן, נכון, היינו צריכים לעשות את זה, כי יש כלל גדול, שמאלות אחת לראשי, וימינו תחבקני. כל הפסוקים בתורה, בתנ"ך, שמדברים על שמאל וימין, זה פסוקים שעוסקים בחסדים וגבורות. זה, כל הקבלה מלאה מזה, ששמאלות, כל הכוונות של חגי תשרי, זה מה שמדהים. עכשיו אני בכלל מתרגש. כי הפסוק המרכזי של בשאר הכוונות של רב חיים ויטל, על חגי תשרי, מראש השנה עד שמיני עצרת, עד שמחת תורה, זה שמאלות אחת לראשי וימינו תחבקני. שמאלו, זה בעצם באחוריים, תחת לראשי זה באחוריים, זה הגבורות, וימינו תחבקני. וגם בחז"ל, לעולם יהיה שמאל דוחה, וימין מקרבת. שמאל דוחה זה ליצור גבולות. ימין מקרבת זה לחבק, כדי להכיל, בסדר? אבל אי אפשר ימין מקרב בלי שמאל דוחה, ואסור גם שיהיה שמאל דוחה בלי ימין מקרבת. היום אני אגיד את זה ככה, מה הייתה ההערה שלך, שכחתי כבר התחלתי. לא, במוסר יהודי אפשר לשלוח שתי פצצות ולסיים. כן, אפשר, אפשר, כי אנחנו תמיד פועלים באיזון, אבל באיזון זה לא שאתה תמיד באמצע, זה גם שלפעמים אתה פועל ככה, אתה פועל ככה. יש לך ילדים, יש לך ילד שמשתולל, אתה צריך קצת להטיל אימה עליו, מה שנקרא, בסדר? כדי שירגע, ואחרי זה אתה מחבק אותו, אתה אומר, אני אוהב אותך, אתה ילד שלי, בסדר? כלומר, זה לא שאתה כל הזמן, האיזון הוא לא שכל הזמן אתה פועל באיזון, האיזון זה גם סינוסואידלי, כן? מה שאמרתי, שמאל דוחה וימין מקרבת. יש פעולות שהן מצד הימין, פעולות שהן מצד השמאל. אני אוסיף עוד דבר אחד חשוב. אנחנו כרגע בחסד גדול בתוך עם ישראל, כדי שיהיה גבורה גדולה נגד האויבים שלנו, בסדר? זה גם השמאל והימין. כל מי שמתאכזר על הרחמנים, כן? סופו ש... לא, כל שמרחם על האכזרים, סופו. אנחנו היום מתאכזרים על האכזרים כדי לא להתאכזר על הרחמנים, וזה מעצים את גלות הרחמנות על הרחמנים. זאת אומרת, זה בא ביחד. כאשר ישראל מתאחד ביחד, וזה מה שקורה היום, אנחנו ננצח ביצדי הקרב. כי אנחנו עושים שמאלות אחת לראשי כלפי הישמעאלים, וימינו תחבקני, איש את ראו בתוך עם ישראל, שהם בעלי אהבה, כי אנחנו, ואהבת לרעך כמוך, אנחנו בעלי אהבה. אז זה נכון, מותר לעשות את זה. ולנו מותר, לא ברור שלנוצרים היה מותר לעשות את הירושימה או את דרזדן, כנראה שכן. כן, כי הם צריכים לעצור את הרשות, זה הרשות. אבל הם היו צריכים לעשות, אבל לא ברור שהנוצרים היו זכאים שהם יהיו השליח של הקדוש ברוך הוא. כי זה כמו לבקש ממישהו מהמאפיה להיות לוחם. אתה מבין? אתה לא יכול. או כמו שאצל הרוסים, היה את אותו אחד שהיה הלוחם הראשי שלהם. הסיירות של הרוסים, ראית מי זה היה? פריגוז'ין, זה שהוא... במקרה נהרג במטוס. אתם מכירים את זה או לא? זה היה אספסוף של חילות אדם
שרק יודעים לרצוח ולאנוס וכל הדברים האלה. זה היה וגנר, כוח וגנר, שמעתם על זה? שהיה ברוסיה, לא משנה, אתם לא מכירים נגד האוקראינים. אבל אצלנו מי זה היחידות קומנדו, מי זה השרות שלנו? זה צדיקי אומות עולם, צדיקי יסוד עולם. כאלה שלא משנה, עם כיפה, בלי כיפה, אנשים הכי טובים שיש בעולם, הכי חכמים, הכי רחמנים. אז הם הסייעות, הם אלה שהולכים להרוג. בסדר? אני רואה שקיבלנו תזכורת גם בשמה ישראל, עכשיו שלמדנו את המילה אמת, בין אז פדית אותי אדוני אל אמת. נכון. גם בסוף. ומדורה הייתה צריכה להוסיף אמת, למה? כי כתוב בסוף הפסוקים, אני השם אלוקיכם. השם חסדים, אלוקיכם גבורות, אמת כדי שייחוד ביניהם. לכן אמת דורה הייתה, למרות שזה לא כתוב בתורה. אתם יודעים, גם חוזרים על המילה אמת. אז קיבלנו. וגם כן, שמע ישראל השם אלוקינו, השם חסדים, אלוקינו גבורות, השם אחד, ייחוד בין שני, אבל ככה צריך לכוון בקריאת שמה. שלא עושה קריאת שמה, למדנו את זה שנה שעברה בשיעור על התפילה, שאתה מכוון שמה ישראל, תקשיב ישראל, אתה זה בישר, מה זה הישר? זה הקו האמצעי, ישר אל, ככה אומר המהר"ל, מה זה הקו הישר? זה הקו התפארת, בסדר? דעת תפארת יסוד מלכות, זה הקו הישר, כתר דעת, זה הקו האמצעי, בסדר? מי שהוא בדעת תפארת יסוד ראשי תיבות דתי. אם הוא גם במלכות, זאת אומרת, הוא עושה זה באופן לאומי, זה דתיים, זה כולם. זאת אומרת, הדתיות זה להיות בקו האמצעי של דעת תפארת יסוד מלכות, וזה התפארת, וזה מה שאמרת, שהאמת הוא נמצא. אז אנחנו עובדים מהדבר הזה, ואנחנו כל כך מפחדים מלא להיות באמת, שאנחנו לא רוצים להרשות לעצמנו להיות כרגע בגבורות. אסור, אנחנו צריכים להיות בגבורות. אז אני אסיים את הדברים בצורה כזאת, על הפסוק הזה. אנחנו חוזרים לפסוק. ידו בכל ויד כל בו, ואמרנו שזה חידה. מה הכוונה? פשוט מאוד. הכל, כל יעקב, הידיים ידי עשיו. נכון, מי אמר למי? יצחק אבינו אמר ליעקב אבינו, כן? הוא לא ראה, הוא אמר, ואיך בדרך כלל מסבירים? איך יכול להיות שאתה מצד אחד, הכל הוא הכל של יעקב, כך רש"י מסביר, ומצד שני אני מרגיש על הידיים שזה ידי עשיו. שמעתי מהרב אורי שרקי, אבל המקור אצל הרמב"ם, מניטוי הרב אשכנזי. זה לא בסימן שאלה, זה בסימן קריאה. בא יצחק אבין ואומר, אני יודע שאני צריך לברך את איש האמת. אז אם אני רואה מישהו שהידיים בבחינת הגבורות, נכון? היד מחזיק את החרב, בסדר? ואת הנשק, נכון? אם אני רואה מישהו שהידיים שלו כמו עשיו, והקול של כל התורה הפנימית של החסדים הוא כמו יעקב, אז אני אברך אותו. בסדר? לכן הוא באמת בירך אותו. בדרך כלל אומרים לא, זה או זה או זה, זה לא או זה או זה, זה השילוב האמיתי של הדברים. כאשר יעקב יודע גם יש לו ידיים, לא רק קול של תורה, אלא גם ידיים של מלחמה, כמו דוד המלך, שהוא היה גם איש מלחמה, כן, ומדעת סנהדרין הורג, וגם יפה עיניים מבחינת החסדים. ואז תראו מה כתוב בפסוק, ידו בקול, הוא בא בטענה של אברהם אבינו. פה אני אגיד את זה בצורה מאוד חריפה. הוא עושה את עצמו מסכן לפני העולם המערבי, כדי שיגיד, הוא המסכן ואתם, הוא דוד ואתם גוליית, הוא המסכן, צריכים לרחם עליו. ככה הוא עושה באירופה, ככה הוא עושה בצרפת, ככה הוא עושה גם בישראל, תמיד משחק את עצמו מסכן, לפני מי? לפני הנוצרים. כי הנוצרים, אם אתה אומר שאתה מסכן, אז צריך לאהוב אותו, צריך לרחם, ואז פתאום אפשר להתאכזר נגד ישראל, בסדר? כל ההסברה זה כדי לנסות לעשות הפוך ולא נצליח, אין סיכוי. הם יודעים לעשות זה הרבה יותר טוב, להראות את עצמם מסכנים, בעזה ובכל מקום. ואז מה הכוונה? ידו בכל. הוא באמת בעל אכזריות, אבל הוא מראה את עצמו כתלמיד של אברהם אבינו, בחינת בכל. ואיך ננצח אותו? ויד כל בו. יד של יעקב אבינו בתפארת, אבל היד, אנחנו נצטרך להשתמש ביד, בחינת הידיים ידי עשיו, ואם נדע להשתמש ביד של יעקב אבינו, כי הוא לא מאבד את התפארת כשהוא עושה את המלחמה, אז אנחנו יד כל בו ואנחנו נצח את המלחמה בזה, חושב. שבת שלום.